לכולן וחודש יוני שמח. אז כן, תודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. היום יש לי בשבילכן את סרטון מומלצי חודש מאי 17, שכאן 5 מומלצים והגרלה מאוד מאוד שווה בסוף, אז שווה לכן להישאר עד הסוף כדי לדעת במה תוכלו לזכות הפעם, כמו תמיד אני אוהבת לפנק. כן, לפני שנתחיל את הסרטון, סתם בא לי להתבאס אתכם על זה שהתאורה מאחורה היא החלטה שהיא מפסיקה לעבוד, ועכשיו אני מרגישה הרקע שלי ממש מכוער, אז תסלחו לי על זה. כן, אני ממש מתבאסת על הרקע בעצמי, ואני מרגישה שגם השיער שלי נפוח היום. קיצור, אני מרגישה שזה כזה יום שלא הולך לי בו כל כך, אבל אני מקווה שתסלחו לי על זה, ושאני אסלח לעצמי על זה, כן, הפרפקציוניזם שלי. טוב, כן, אז בואו נתחיל. אם אין אתכם לדעת מה מומלצי חודש מאי שלי, פשוט תישארו איתי ותמשיכו לצפות. אז המוצר הראשון זה מוצר שהבטחתי לכן עדכון לגביו, והנה אני מעדכנת אתכן, זה Extraordinary Facial Oil של לוריאל, וזה מוצר שקיבלתי אותו לפני משהו כמו חודש וחצי, משהו כזה לסקירה. יצא לי בשבועיים האחרונים להשתמש בו על בסיס יומי, כמעט יומי, אני לא אשקיע. יש להם שחזרתי סופר מאוחר, אז התעצלתי, אבל רוב הימים, כשהלכתי שאני יחסית מוקדם, השתמשתי בו במשך שבועיים וחצי האחרונים. באמת שמתי 3 טיפות ממנו כמו שאמורים לשים, אחרי זה שמתי מקרם הלחות שלי, של סבוקלם, שאני לא מוותרת עליו ותמיד משתמשת בו. אמרתי, אם כבר אני אשתמש בזה, אז באמת אני אשתמש בשניהם אחד אחרי השני, אז אני קודם כל שמה 3 טיפות מזה, אחרי זה אני משתמשת בקרם לחות שלי. ותראו, אני לא יכולה להגיד לכם שראיתי שמראה הנקבוביות שלי הצטמצם, כי זה לא, אבל אני כן יכולה להגיד לכם שהאור שלי נראה בבוקר אחרי שאני משתמשת בזה הרבה יותר קורן, הוא גם ממש ממש נעים, כאילו כל פעם שאני משתמש בזה וקמה בבוקר האור שלי ממש חלק, ממש נעים. עכשיו שוב, כאילו אני משתמש בזה בשילוב הקרם לחות, אז אני לא באמת יודעת להגיד לכם איך הוא לבד, אבל אני יכולה להגיד לכם שהשילוב של שניהם ממש עושה לי טוב לאור. אני קמה בבוקר ובאמת מרגישה שהאור שלי נראה טוב, והוא מרגיש סופר חלק ונעים, כמו תחת של תינוק. וכאילו באמת, אני ממש ממש אוהבת את המוצר הזה. אני כן יכולה להמליץ לכם להשתמש בהם ביחד. אני לא ממליצה למי שמחפשת מראה נקבוביות מצומצם יותר, אני לא מרגישה שזה עושה את זה, אבל הוא בהחלט עושה אור הרבה יותר קורן וסופר סופר נעים. המוצר השני החודש זה של פלומר, וזה הארטי פופ ליקוויד אילומינטור, בצבע, בגוון 01 סטאר גלו. זה הגוון הבהיר מבין השניים. זה שימר נוזלי פשוט, וואו, איזה מושלם הוא, תקשיבו באמת. אני משתמשת בו בכל איפור שלי בתקופה האחרונה, אני שמה פשוט אחרי האיפור, אני לא אוהבת לשים את זה מתחת למייקאפ בגלל שלי יש אור מעורב שומני, אז אני אוהבת לשים את זה רק אחרי האיפור באמת בנקודות של השימר. גם עכשיו הוא עליי מתחת לשימר ששמתי, אני שמה 3 נקודות כזה ואז מטשטשת את זה עם ה-3D HD בלנדר של סיגמה, פשוט מטשטשת את זה יפה כזה, זה נטמע בתוך האור בצורה מהממת, הוא נותן גלו מושלם, והוא מחזק עוד יותר את הגלו של כל שימר שאני שמה מעליו. פשוט מהמם, מושלם, אוניברסלי, ואני ממליצה בחום. המוצר הבא שאני רוצה להמליץ לכם עליו זה המפיץ ריח המושלם הזה של ספרינג. אז זה בריח דארק פסיון, ולא יודעת אם אתם זוכרות, בהרבה סרטונים אחרים דיברתי על הנר המושלם בריח דארק פסיון, אותו ריח. כאילו, וואו, אז כן, ספרינג הוציאו קולקציית מפיצי ריח, יש גודל גדול ויש גודל קצת יותר קטן. מהקולקציה, אז זה מהספרינג פרייבט, שזה הקולקציה היותר אקסקלוסיבית של ספרינג, שאפשר למצוא אותה כאילו בתוך האתר בלינק שהוא כאילו מוביל לאתר אחר, אז כמובן שאני אשאיר לכם לינק בתיבת המידע. ופשוט וואו, איזה ריח מטורף, כאילו אני מתה על הנר של זה, והכי שמחתי בעולם שכאילו יש לי כאן גם את המפיץ הזה באותו ריח, זה ריח מתוק בדיוק כמו שאני אוהבת. החדר שלי לא מפסיק להריח כאילו בצורה הכי מדהימה שיש, אני חושב שיחסר לי כזה וואו, קרן, איזה ריח מדהים יש פה, וכן, באמת, כאילו, זה אחד מפיצי הריח בריחות הכי טובים שיש, גם הנר, אני פשוט ממליצה בחום למי שאוהבת ריחות מתוקים, גם על הנר וגם על המפיץ ריח בריח הזה, בדארק פסיון, אני פשוט אוהבת בזה, ואני מה זה ממליצה בחום. מוצר הטיפוח שיש לי הפעם זה של וזלין, וזה ספרי לחות, כן, כתבתי על זה בזמנו, גם לדעתי היה במועדפי חודש שלי איפשהו אי פעם בבלוג, וואו, איזה מוצר מדהים, באמת, כאילו אני קניתי אותו לפני משהו כמו שנה, כשזה הגיע לארץ, ואני פשוט התאהבתי בדבר הזה. אני קניתי בריח קקאו, יש גם בריח וניל, ובעוד איזשהו ריח שאני לא סגורה על זה, אבל זה בקבוק ירוק, ואני פשוט מאוהבת בזה, זה כל כך מקל על החיים, אני באופן אישי לא אוהבת להתחיל להתמרח בקרמים וכאלה, כאילו, לא יודעת, זה מצבן אותי קצת, ופשוט זה נותן לי מענה מדהים. אני יצאת מהמקלחת ופשוט משפריצה את זה כזה, כמה שפריצים על כל הרגליים ועל כל הגוף, וזה ממש נוח ושזה ריח מדהים, כאילו, תואר אחת ששרופה על ריח של קקאו ושוקולד, זה פשוט מענה מדהים בשבילי.
וואו, באמת שאני ממליצה על זה בחום למי שגם כמוני מתעצלת, למרוח קרמים וזה, ועדיין מחפשת את הלחות הזאת באור, הוא פשוט עושה עבודה מדהימה, אני ממליצה על זה בחום, הוא לא יקר בסופר פארם, אני לא זוכרת כמה עולה לפני שנה, אבל כן, באמת ממליצה על זה ממש. והמוצרים האחרונים שאני הולכת להמליץ לכם עליהם, אני בכוונה מראה לכם אותם עם האריזה כדי שתראו את הדבר המטורף הזה שיש לי כאן, נראה לי לעולם לא הולכת לזרוק את האריזה המשוגעת הזאת. זה הליפ סוויץ' של סיגמה, הסיגמה שלחו לי לא מזמן את הליפ סוויץ' שלהם, את כל הקולקציה, ווואו, אני רוצה להגיד לכם שהתאהבתי בדבר הזה ברמות קשות, לא ראיתי דברים כאלה בחיים שלי, אני אראה לכם אותם פתוחים. אני לא בטוחה כמה המצלמה מצליחה להעביר לכם את מה שאני רואה כאן בעיניים שלי כרגע, גם בגלל שהתאורה מאחוריי סגורה, אז זה עוד יותר כזה מצמצם את, את היופי של זה. וואו, תקשיבו, אימאלה, באמת, אני כאילו ראיתי תמונות באינסטגרם, אמרתי, אין מצב שזה ככה המציאות, אז זה ככה המציאות. הגלוסים האלה הם דוחרומים בקטע מפגר, אוקיי? באמת, אני ממש מתבאסת שהמצלמה לא מעבירה לכם את זה, אבל תראו את התמונות באינסטגרם של סיגמה, זה בדיוק אותם גוונים, הייתי בשוק כשראיתי את זה, אני ממש חושבת שזה, וואו, זה מטורף, זה מטורף, הם ממש נעימים על השפתיים, עליי עכשיו נמצא גוון פליפ פלופ, הוא עליי כרגע, מעל השפתון ליקוויד של קולור פופ, אז הוא לא ממש גם, הוא לא ממש נראה, אני גם חושבת שצריך לשים הרבה יותר ממה ששמתי, אבל סתם כזה התלהבתי ממש, ווואו, תקשיבו, אימאלה, אני חושבת שהתאהבתי בהם רק בגלל איך שהם נראים, אני חושבת שבא לי לשים אותם על השידה רק כדי לבהות בהם כל היום, זה כאילו, וואו, זה מטורף. גם משום מה במצלמה הגוונים נראים ממש בהירים, והם לא, הם חזקים מאוד, הם דואכרומים ברמה קשה, אני מקווה שהסוואצ'ים תצליחו להבין קצת יותר כמה הם דואכרומים ומטורפים. וואו, אני מאוהבת בהם, ואני חושבת שכאילו כל אחת שמחפשת גוונים של גלוסים וספטונים וככה להקפיץ לוקים, אני מחפשת באמת דברים קצת יותר משוגעים, חייבת לעצמה את הקולקציה הזאת, אם לא את כל הגוונים, לפחות שני גוונים, כי זה פשוט מטורף מה שאני רואה כאן, אני כאילו מרגישה שאני בתוך עולם מפגר כזה של חדי קרן, יוניקורנס, וכאילו, כן, בכלל, כל מי שמתחברת לטרנד הזה של יוניקורנס, וואו, זה הכי בשבילה בעולם הדבר הזה. אין לי מה להגיד, חוץ מזה שאני אוהבת בזה, ואני חושבת שזה פשוט מושלם, זה אחת הקולקציות המגניבות ביותר שראיתי, של שפתונים ever, גלוסים, סליחה, ever, וכאילו, אימאלה, אתה לא מבינות איך זה נראה המציאות, כל כך בסה שהמצלמה לא מצליחה להעביר את זה, אבל זה פשוט משוגע, זה משוגע, אני כאילו אוכל לבד בזה כל היום, אני מרגיש שאני באיזשהו טריפ פסיכודלי כזה, ואני בחיים שלי לא עשיתי סמים או משהו כזה, אבל אני מרגיש שאני רואה את זה, אני באיזשהו טריפ פסיכודלי כזה, ווואו. כן, אז אתם יכולות להשיג את זה באתר של סיגמה, אם זה עדיין קיים, כי זה לא היה במלאי מלא זמן, זה נכתב תוך שנייה, ואני מקווה שבמלאי הזה עשו מלאי יותר גדול, אז אני תרוצו עכשיו לאתר, אני משאירה לכם לינק בתיבת המידע, כדי שתוכלו גם לנסות לחטוף אותם, לפחות חלק מהגוונים, אתם לא מבינות כמה מטורף זה, בעיקר למאפות שמחפשות באמת דברים משוגעים לכל מיני לוקים כיפים. וואו, ממליצה בחום ממש. וזהו, אלה היו מומלצי חודש מאי שלי לשנת 2017, ועכשיו הגענו לחלק כיפי במיוחד ואהוב עליי מאוד, ואני יודעת שגם עליכן הגרלה, כן, אז כרגע הקופסה הזאת לבנה ואין לכם מושג מה יש בה, אבל יש לנו היום הגרלה שיש בה 5 זוכות, כן, כן, שמעתם נכון, 5 זוכות, אז כן, אני חברתי לחברת גרניה המדהימים, ואחרי שהם ראו שככה, באמת, אני לא הפסיקה לפרגן למסיר האיפור המאמם שלהם, הדוף פאזי המושלם, שבאמת הוא כבר עוד שנייה עומד להיגמר לי בעצמי, אז הם החליטו לפנק אותי ואת העוקבות שלי בהגרלה שיש בה 5 זוכות, כן, זה מדהים וזה מטורף, ותודה רבה לגרניה על ההזדמנות המדהימה הזאת. אז אני אראה לכם במה 5 מכן הולכות לזכות. אז כמובן שיש לנו בערכה את המים המיסטילריים הדוף פאזיים של גרניה, שאיך לא כאילו חייבים, באמת, בא לי ממש ש5 מכן תנסו אותם. הם מדהימים, אני אוהבת בהם, שלי כבר הגיעה כאילו לכאן, ואני חורשת על זה יום יום, כמה פעמים ביום כשאני מורידה את האיפור ומשנה את האיפור, וזה באמת מסיר האיפור, אמרתי לכם, בין הטובים שיצא לי הכי טוב, שיצא לי לנסות אפילו יותר מספורה, אז זה מחכה ל5 מכן בערכה. יש לנו כאן גם ביבי קרם פיור אקטיב בגוון מדיום, זה לאור מעורב עד שמן, אני נותן לי פיגמי אור, זה ביבי קרם מדהים, יש לי אותו בעצמי, יש תקופות בקיץ שאני ממש מרגישה שאני לא רוצה, לא רוצה להרגיש קייקית ועדיין שיהיה לי קצת כיסוי, אז אני משתמשת בו והוא ממש טוב ומאוד מאוד עמיד לאור שומני, אז אני ממליצה בחום דרך אגב בלי קשר. עוד מסדרת פיור אקטיב, יש לנו כאן את הג'ל גרגירים לניקוי, יש כאן ניקוי גרגירים ומסכה, זה 3 ב-1, משתמשים בזה כדי לנקות במקלחת, וגם כן, זה מוצר מדהים מאוד לאור מעורב עד שמן. והמוצר האחרון בערכה ש5 מכן יכולות לקבל, זה
דאודורנט שלהם, גרניאר מינרל, אקשן קונטרול, 72 שעות. כן, אז וואו, יש לכם כאן 4 מוצרים סופר שווים, ש5 מכן יכולות לזכות. 5, לא אחת, 5 מכן הולכות לקבל ממני ערכה כזו. זה מדהים, זה מושלם, ותודה רבה אותם לגרניאר על ההזדמנות. אז כן, מה שאתם צריכות לעשות זה פשוט לעקוב אחרי הערוץ הזה ולעקוב אחרי באינסטגרם ולהשאיר לי תגובה לסרטון הזה, את שמכן המלא, את שמכן כפי שמופיע באינסטגרם כדי שאני אבדל שאתם עוקבות אחריי, ואת המייל שלכן כדי שאני אוכל לפנות אליכן בהודעה פרטית במייל. וואו, כן, זה מה שאתם צריכות לעשות, זה סופר פשוט, זה לוקח בדיוק דקה לעקוב אחריי כאן אם אתם עדיין לא עוקבות, אז כאילו, איך זה קורה? עכשיו אתם עוקבות אחריי ולחצות על הפעמון כדי שתקבלו התראה בכל פעם שסרטון חדש עולה לערוץ, ואתן עוקבות אחריי באינסטגרם ומשאירות לי תגובה לסרטון הזה. הגרלה תיסגר בעוד שבוע, כל הפרטים והתאריכים יחכו לכן בתיבת המידע, ואני רק מזכירה עוד פעם, אני פונה ישירות לזוכות במייל, אני לא מפרסמת את השמות שלהם בגלל שיש המון בלבולים עם זה, ובנות פונות אליי בפרטי וטוענות שהם זכו כשהם לא, כשזה בנות אחרות, ואני מוודא את זה. אז זו סיבה שאני לא מפרסמת אף פעם את השמות יותר, כי כבר היו לי כמה מקרים מאוד מאוד לא נעימים. אז כן, אני פשוט פונה באופן פרטי, ואין צורך לשאול אותי מי זכתה, ואין צורך לשאול אותי האם זכיתי, האם לא. אם קיבלתם הודעה במייל, זכיתן, וואו! כן, ויש עוד כל כך הרבה הפתעות בקרוב, אז שווה לכן לעקוב. וזהו, המון המון תודה שצפיתן, בהצלחה לכולן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. מואה!